אמן. ובנשיאות המיטה ותיקון הקבר, סלח קרם ותתגגל בכל מה שעשינו, ואני מתחלף ושלום ותנוח המשכבך ושלום ותעמוד לגורך לקץ הימים. ותהיה מליץ טוב על משפחתך ועזריך ושלום יהיה לך לנו כל ישראל עד העולם. אמן. תהיה נפשו, צרורה וצרור החיים. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. לא נשכח לטול ידיים ביציאה מהרבה פעמים. ביפס ולהביא למה הוספתו.